מגן דוד אדום נמצא בכוננות C. כל האמבולנסים, הניידות לטיפול נמרץ והאמצעים הטכנולוגיים של מגן דוד אדום מאוישים ונותנים לנו את היכולת לתת מענה מציל חיים במדינת ישראל. צוותי מגן דוד אדום ממשיכים לתת מענה החל מהשביעי לאוקטובר ובעיקר ובדגש עכשיו בזירה הצפונית. מגן דוד אדום פרוס בצורה מיטבית ומרחבית בכל מקום וייתן מענה לכל אירוע. האמצעים הטכנולוגיים שפיתחנו והכנסנו לארגון, היכולות המבצעיות, רכש של עשרות רבות של ניידות טיפול נמרץ, מאות אמבולנסים, מסוקים חדשים ואמצעים מיוחדים שהם מצילי חיים שהובאו למדינת ישראל בחודשים האחרונים, נותנים לנו יכולות אמיתיות להציל חיים ולתת מענה אמיתי, מושלם ומספק במדינת ישראל. אנחנו קוראים לציבור להמשיך ולהקפיד על הנחיות פיקוד העורף שהן מצילות חיים. מגן דוד אדום מספק דם לכלל בתי החולים ולצבא ההגנה לישראל. אנחנו קוראים גם לציבור להמשיך לבוא ולתרום דם. אנחנו זקוקים בעיקר ובמיוחד לכל סוגי הדם, אבל סוג של O או O מינוס הוא בהחלט דבר שהוא חיוני בעיקר בשעה הזאת. אנו מאבדים ובודקים את כל מנות הדם בבנק הדם המרכזי שלנו במדינת ישראל, ומשם אנו מספקים את כל מנות הדם והמרכיבים לבתי החולים השונים ולצהל בכל עת ובכל רגע.